כמובן, השאלה פה היא לא אם מותר לשקר לפעמים. כי אם אני אומר, אם אני דן אם מותר לשקר, אסור לשקר, אז אני בעצם מודה שיש אמת. אבל לפעמים אפשר להסתיר את האמת, אבל יש אמת. אלא יש התנגשות. אז מה עושים? זה כתוב שמותר לשקר בשביל השלום. הקדוש ברוך הוא אמר, היא אמרה, אדוני, אני זקנתי ואדוני זקן, הקדוש ברוך הוא ישמית. וגם מותר בשביל פורי המסכתה והושפיזה. והושפיזה, התארחתי אצל בן אדם. איך היה אצלו נפלא, נפלא ממש. אז למחרת כולם מתנפלים עליו כמכיל דבורים. או פוריה, ישנתי על מיטה ולכלכתי. אתה ישנת על המיטה הזאת? לא, לא, מישהו אחר. בושה. או מסכת, למדת את המסכת הזאת? לא, לא למדתי, זה ענווה. אמנם זה שתי רשימות לחוד. שלושה אלה ושלום. למה זה סוגיות לחוד? יש ראשונים אומרים, כי שלושה אלה, מותר לי לשקר, אני לא חייב. שלום, אני חייב לשקר. אבל איך מותר לשקר ולבוא לאיסור דאורייתא? מדבר שקר תרחק בשביל כל השיקולים האלה. אומרים הראשונים, האיסור לשקר זה רק אם אתה מזיק. כמו שכתוב, מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג. אסור להרוג בן אדם, וגם אסור לגרום לו נזק על ידי שקר. אבל אם אני לא גומרם נזק לאף אחד על ידי שקר, התורה לא אסרה. אבל זה אסור דרבנן. למשל, אני מספר שהייתי חייל בצבא, ולא היה ולא נברא. זה איסור דרבנן. אבל אם זה בגלל שלום והושפיזה ו... מסכתה ופוריה, חכמים לא גזרו. אז יש מצבים שמותר לשקר, יש מצבים מצווה לשקר, וכן הלאה. זה לא, ודאי בשביל פיקוח נפש מותר לשקר. לא, זה לא החומרה היתרה של הפילוסוף כאן, זה, אתה נגיד, מסתיר יהודי באס-אס, יש אצלך יהודי? כן, אסור לשקר. זה מטורף לגמרי. זה נכון שצריך להיות דובר אמת, אבל הגזמת, הגזמת. זה לא אני אומר כבר. בזמנו יקשו עליו קושיות, זה לא יכול להיות. אז לפעמים צריך לשקר, מצווה לשקר, מותר לשקר, אפשר לשנות קצת, כן. החושי הערכי שרימה את אבשלום, נו, ודאי הציל את המדינה וכל זה. אז היה מותר, היה מצווה. לרמות את אבשלום ולהפר את הצעת אחיתופל. בסדר. לכן יש מצבים שמצווה לשקר, מותר לשקר וכו'. לא. אבל זה לא השאלה. השאלה האם אמות המידה של האמת והשקר מתחשבים בעניינים מוסריים. כי אם זה, אולי זה לא מוסרי, אולי זה לא צודק, אז זה לא יכול להיות, אז צריך לשנות את האמת. מה כתוב בתורה? מות יומת, מות יומת. זה לא מוסרי, מוסרי. להרוג את עמלק ונשים נשים וטף, זה לא מוסרי, אז זה לא יכול להיות אמת.
אפשר לשנות. אבל כתוב בתורה, תורת אמת, אפשר לשנות האמת. זה נקרא אצל הגויים הדילמה של אוטיפורון. אוטיפורון, תלמיד של סוקרטס, שואל אותו סוקרטס, האם אתה חסיד? חסיד, אדם טוב, ישר. האם אתה חסיד? כי אתה עושה דברים שמוצאים חן בין האלוה, או אתה חסיד, האם בגלל שאתה חסיד השם אוהב אותך, או אתה חסיד כי אתה עושה דברים שהשם אוהב. יש קושי על שני הדברים. אם השם אוהב אותך כי אתה חסיד, אז יוצא שהאל כפוף לאמות מידה של הכרעה המוסריות. וכיוון שאתה מתנהג בצורה חסידה, ישרה, טובה, מוסרית וכולו, צודקת, אז האל אוהב אותך. יוצא שהאל כפוף לאמות מידה שלך. או לא. מה זה נקרא להיות חסיד? מה זה נקרא צדק ויושר? זה לעשות מה שהאל רוצה. אז יוצא שזה שרירותי. כל מה שהאל רוצה זה יהיה מוסרי. ואם האל יגיד לרצוח, אז יהיה מוסרי לרצוח. ואם האל יגיד לגנוב כל הכסף של העניים, יהיה מוסרי ועושים. אם כן, יש קושיה על שני הדברים. מכיוון שהפילוסופים יש להם זמן פנוי, דנו הרבה מאוד, וניסו למצוא פתרונות באמצע וכו'. כל פנים זו שאלה מאוד מעניינת. וכמובן התשובה אינה שהאל אוהב אותך כי אתה מוסרי וצודק, אלא להיות מוסרי וצודק זה לעשות מה שהשם אוהב. ואמות המידה של המוסר והצדק זה ריבונו של עולם קובע, והוא לא כפוף. הוא לא כפוף לשום דבר, והוא קובע. ואם הוא יגיד שמצווה להרוג, שזה מוסרי להרוג, יהיה מוסרי להרוג. אגב, הוא אמר להרוג. יש מיתות בדין. הוא גם אמר להרוג את המלאק. וכן, זה מוסרי להרוג את המלאק. וזה צודק וזה מוסרי. למה? זה שאלה אחרת, למה? אבל זה מוסרי וצודק. ריבונו של עולם הוא לא כפוף לשום דבר. אז למה הקדוש ברוך הוא אמר אברהם אבינו, אמר שופט כל הארץ לא יעשה משפט, אתה תהרוג את כל העיר סדום, ואם יש שם 50 צדיקים, 40 צדיקים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה צודק. נו, אז אתה רואה שהוא כפוף לאמות מידה של המוסר והצדק. לא. אלה הם אמות מידה של המוסר והצדק שהוא כפה. הוא אמר שלא, אם צריך להרוג 10 אנשים רעים וביניהם יש צדיק אחד, לא הורגים אותו. ככה השם קבע. יכול לקבוע אחרת. אבל ככה הוא קבע. אז זאת אומרת שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, הלא לימדתנו רבינו, ריבונו של עולם, ש... אבל הקדוש ברוך הוא יכול לקבוע אחרת, אם הוא רוצה. במיוחד, על פי מה שמסבירים, שמוסבר בספר שערי אורה של רבי יוסף ג'יקטיליה, המכונה אצל אשכנזים ג'יקטיליה, אבל באמת קוראים לו ג'יקטיליה, בפרק על אלוהים, אלוהים מידת הדין, מה זאת אומרת שאברהם אבינו מתווכח עם הקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא לא יודע את כל הסברות האלה. תשובה. זה ויכוח בבית דין של מעלה. יש בית דין של מעלה, יש מסמילים, יש מיימנים.
עיין, תחילת ספר יוב, שיש בית דין למעלה. ומסמילים, מביאים נימוקים להשמיד את סדום, ומיימנים, מביאים נימוקים לא להשמיד את סדום. ואברהם אבינו, הוא שומע מה שאומרים בבית דין של המיימנים. למה? כי הוא כזה חסד לאברהם. זה לא שהוא מחדש דברים שהקדוש ברוך הוא לא יודע. רגע, ובבית דין של מעלה הם אומרים מה שהם רוצים? לא, הקדוש ברוך הוא אלוהים יושב בכל בתי הדין. גם בתי דין של מטה, גם בתי דין של מעלה. הכל זה הקדוש ברוך הוא. ולכן, אם הקדוש ברוך הוא אומר שצריך להרוג את עמלק וירב בנחל, שאול רב עם הקדוש ברוך הוא בנחל. למה עמלק? למה? למה? הקדוש ברוך הוא יודע את כל הסברות. הוא אמר להשמיד את עמלק, צריך להשמיד את עמלק. וזה מוסרי וזה צודק. כמובן, אני יכול לטעון, הקדוש ברוך הוא לא חייב להיות מוסרי. הוא אומר מה שהוא רוצה. או אני יכול לומר הוא כן מוסרי. הוא קבע שזה מוסרי. הוא קבע מה המוסר. ואתה יכול להבין. אז תסביר לי, אני אסביר. הרב קוק, כל פעם שבאגרות מישהו שואל אומר לו, זה לא מוסרי, הוא לא אומר, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא מה מוסרי או לא. לך. אלא הוא אומר, לא, אני אסביר לך שזה מוסרי. ואפילו כל הספר השלם הזה, לנבוכי הדור, זה להסביר שהתורה היא מוסרית. שנבין. לא צריך להסביר לנו, אבל הדור הזה רוצה הסברים. נסביר. אז הוא מסביר. עבדות זה לא מוסרי. עבדות זה מוסרי. כן? סע לדרום אמריקה לפני 200 שנה, 300 שנה, 400, ותראה מה קרה שם. הוא לא אמר על העבדות הזאת, העבדות הזאת היא לא מוסרית. אבל יש עבדות שהיא מוסרית. מה, אליעזר עבד אברהם זה לא מוסרי? איזה שטויות. זה מוסרי. עבדות זה מוסרי. אבל זה לא צודק. זה צודק. נקודה. אלא המין האנושי עשה את זה בצורה רעה, באכזרית ומקולקלת. זה לא העבדות שהתורה דיברה? אז מה העבדות שהתורה דיברה? תקנה רמב"ם הלכות עבדים ותדע. גם עבד כנעני, גם עבד עברי. זה מוסרי. הוא גנב, תחזיר, אין לי כסף, בזבזתי. חכם בלילה. אז אתה תהיה עבד. ולשים אותו בית הסוהר זה מוסרי? אתה גונב לו את החופש, אבל הוא גנב. אז גם תשים אותו עבד. אבל זה גונב לו את החופש, אבל הוא גנב. פחות כשהוא עבד, הוא מחזיר את הכסף. למה בית סוהר זה מוסרי, ועבדות של גנב זה לא מוסרי? לא, אבל יש גם עבד עברי שמוכר את עצמו, כי אין לו מה לאכול. אין לו מה לאכול. ולמות זה מוסרי? למות מרעב? ואין אנשים מתים מרעב בעולם. לא, רק 30,000 ליום. ואנשים מוכרים את עצמם לא לעבדים, אלא עובדים, כמו חמורים מהבוקר עד הערב. כולל ילדים קטנים, כולל ילדות קטנות. זה מוסרי. אדם עובד במכרה פחם, לא זוכר כמה 14 שעות ביום, נושם כל היום פחם, אחר כך מקבל מחלות בריאות שאי אפשר לרפא, זה מוסרי. למה זה מוסרי? הוא לא רוצה שלא יבוא. אז ממה הוא יאכל? הוא ימות מרעב? אז יש הרבה אנשים בעולם שמוכרים את הילדים שלהם, לא מוכרים. שמים אותם לעבוד, עבודה קשה מהבוקר עד הערב, אחרת אין מה לאכול. במדינות המודרניות זה לא קורה. פעם זה גם היה שם ככה.
מה זה, מה, מה זה, מה זה, עמי ותמי, הנסל וגרטל, ההורים אין להם מה לאכול בבית, הילדים ימותו מרעב, אז מאבדים אותם ביער, יבואו היער, זאבים יאכלו אותם, וזה אכזרי, אז הוא לוקח שתי דקות, אוכל אותו, זה פחות אכזרי מאשר להיות בבית, ודאי שההורים האלה לא צודקים, אנחנו יודעים, אבל הסיפורים האלה זה על רקע מסוים שלא היה מה לאכול. כלום, כלום, כלום. אז מה זה מוסרי? אז הרב קוק אומר, כן, עבדות זה מוסרי. זה עבד עברי, עבד כנעני זה גם מוסרי. למה? כי הוא פרא אדם. אתה רוצה לדעת מה זה פרא אדם? תקרא עיתון מה קורה בסוריה. כבר הרגו 500,000 סורים, 6,000,000 ברחו, ו9,000,000 עזבו את הבית. זה מוסרי זה. עדיף, שיהיו עבדים ויתנהגו כמו בני אדם. מה, מה, מה הבעיה? יודעים מה שקורה באפריקה? רוצחים אחד את השני מהבוקר עד הערב. רוצחים, אונסים נשים, אונסים ילדות, ואחר כך שורפים אותם. את הילדות, ג'נסו. זה מוסרי. אז אולי עדיף שיהיו עבדים. לא, צריך לחנך. זה צריך לחנך. ודאי צריך לחנך, לוקח זמן לחנך. יהיו עבדים, יתנהגו כמו בני אדם. למה, למה זה לא מוסרי? זה מה, מה, מה שקורה שם, באפריקה, גם באסיה, גם בהודו. אונסים ילדות נונסטופ שם. זו המדינה שאונסים הכי הרבה ילדות. במיוחד ילדה, שאין לה אבא, והאמא אמא יכולה לעשות, לפנות למשטרה, אבל גם המשטרה אונסת את הבנות. אז יותר טוב שהיא כבר תהיה שפחה. אבל גם הוא יאנוס אותה. לא, לא כתוב בהלכה שמי שיש לו שפחה כנענית, מותר לו לנוס אותה. אז מה מותר? תקנה הלכות עבדים לרמב״ם, תראה מה מותר. אז אפילו שנראה מוזר, הוא מגן על העבדות, הוא לא מודרני. הוא יודע מה שהוא אומר. ועוד הרבה דברים. אז צריך, זה נראה לך לא מוסרי ולא צודק. בוא, נלמד לאט לאט ונראה. גוי איבד אבדה, לא חייבים לחזור לו, להחזיר לו. קידוש השם להחזיר לו. אבל לא מדין החזרת אבדה, זה לא מוסרי. למה זה לא מוסרי? אבל זה שלו. מה פירוש זה שלו, זה שלו. איך זה נהיה שלו? ולמה קפיטליסט יש לו הרבה ופרולטריון אין לו כלום? וזה כדור הארץ רק שייך לקפיטליסטים? יותר צודק, אם כבר יש אפשרות לחלק, לחלק לאנשים טובים. יעשו דברים יותר טובים בכסף מאשר אנשים רעים. לא, לא לגנוב, אבל הוא איבד. מי שאיבד זה כבר וזה יהיו שלו מידת, כן מידת, לא יהיו שלו מידת. לפי הבעיה, לפי רבה, יהיו שלו מידת הביוש. הבעיה יהיו שלו מידת לא הביוש. לגבי יהודי, לגבי גוי, יהיו שלא מידעת בזה. זה צודק. זה מוסרי. אתה צריך להתעמק, תראה, זה מוסרי. והאדם שלא, שהתחתן עם אישה 10 שנים מילדים, צריך להתגרש, זה לא מוסרי. למה זה לא מוסרי? מסכן הוא אוהב אותה. נכון, הוא אוהב אותה. אבל אין לו ילדים. יודעים כמה זה עצוב אדם בלי ילדים. זה נורא. אז היינו. אז אחד כתב סיפור. זוג, אין להם ילדים. אז הם מתגרשים. אגב, הלכה, הרי מה חולק על זה? הרי מה פוסק שלא מתגרשים? והפוסקים הספרדים גם הולכים לפי הרי מה. אבל עקרונית. אז הוא התגרש,
והוא בוכה והיא בוכה, שניהם בוכים מהבוקר עד הערב. הקדמת הרב קוק למסכת יבמות. עצוב, עצוב, עצוב. הרב קוק אומר, תראה, עם סיפורים אפשר כל מה שרוצים, לעשות שחיטה רגשית. יש זוג ומתגרשים, וכל אחד מתחתן, וכל אחד מאושר בנישואים החדשים, ויש להם ילדים, והם נפגשים, שתי הזוגות החדשים, והילדים נפגשים, אני יכול למציא לך סיפור הפוך, אם אתה רוצה. זה מוסרי, נקודה. אבל לא פוסקים ככה. בסדר. גם שלא פוסקים ככה זה מוסרי. אבל על זה אין לך קושיות. זה קושיה. אז הוא תורח להסביר שזה מוסרי. זה מוסרי, זה צודק, אבל צריך לשבור את הראש. לא צריך בשביל זה את הרב קוק. מספיק בבא מציע, בבא קמא, בבא מציע, בבא בתרא. עמלים להראות שזה צודק. ולפעמים זה קשה. בעלה ואימו, נכון? מה זה בעלה ואימו? שאם אני השומר, והשומר פשע, צריך לשלם. תלוי איזה שומר חינם, שומר שכר, כל מיני. אבל אם בעלה ואימו, הוא לא צריך לשלם. מה זה? מה זה? קושיה גדולה. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות דבר כזה שבא לאבימו. תשובה. זה הוכחה שהתורה מן השמיים. כי אם אדם היה כותב את התורה, לא היה כותב כזה דבר מוזר. כי צריך למצוא חן. בסדר. אז יש תשובה, יש פירושים על זה. עיין בפירוש שלי על החומש, פרשת שמות שם, שאני מביא משיטות בצורה מובנת, כן. שזה צודק, בעליו אמו. אין הכוונה בעליו אמו שבעליו שומר. בעליו אמו הכוונה שיש שיעבוד לבעל, לשומר. לא בא להביא משה הוא פה, הוא בבית. אלא יש, הבעל, יש לו שיעבוד, הוא חייב משהו לשומר. הוא חייב לו 10 אגורות. והוא איבד פרה של 2,000 שקל. פטור. גלופס. אבל זה לא מה שכתוב בפסוק. זה התורה שבעל פה אומרת את זה. בא להביא מו הכוונה שיעבוד, כן. אבל זה דבר משונה. סימן שהתורה שבעל פה אמת. כי אם היו רוצים להמציא תורה שבעל פה ולשקר, היו מוצאים דבר יותר הגיוני. הפיכת הסברה. אז מה הסברה של התורה שבעל פה? עיין שם בספר. פירוש על ספר שמות. אז אנחנו נסביר לך שזה צודק. קמו גדולי עולם. והסבירו שכל התורה שבעל פה זה מתאים לתורה שבכתב וזה מוסרי וצודק. הלא המה משך חוכמה, עמק דבר, הכתב הקבלה על רבי צבי הירש ממקלנבורג, רביד הזהב של רבי שכחתי שמו מווילנה, הרב שמשון רפאל הירש, מי? אבל מלבים. כל אלה גאוני עולם, אדירי עולם. אגב, המשך חוכמה, הוא כתב את זה, לא יודע, כשהיה בן 15. אמר לו, אביו, אל תפרסם את זה. אחרת יגידו שאתה מחשובניק. יחסלו אותך. בסדר. אביו אמר לו, הוא שמר בצד. אחר כך שהזקן הוציא. איפה האור שמח? איפה הישיבות היו? לא ישיבות, זה ישיבות. הקיצור, אז הסבירו שזה הגיוני, זה צודק, זה יפה, הכל.
אבל זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה. לא בגלל, אנחנו התרגלנו ברוך השם, אחרי אלפי שנים, למושגים של מוסר וצדק, של התורה. אנחנו זה אנחנו, וגם המין האנושי. אז אנחנו אומרים נכון, צודק, צודק. אבל האנשים הפרימיטיביים לא חשבו שזה מוסרי וצודק כמו שכתוב בתורה. בני אלוהים, בני השופטים והשרים, ויקרו להם נשים מכל אשר בחרו. ויראו כי טובות הנה. מה זה טובות הנה? הן יפות. מה הן יפות? מתי אישה היא יפה? ליל החופה. ליל החופה, הוא רואה אותה, לוקח אותה, אונס אותה. בתולה ניסית, תיבהל להגמון, כתובות דבדל. בבדל שהם מושחתיים וכלכליים. וכולו. חשבו שזה מוסרי, מה יש? מה הבעיה? מה הבעיה? יש לך שדה, אתה מגדל 100 טון חיטה. אז תן לי 4 לחמניות, מה קרה? אתה מתחתן עם בחורה, מה זה, לילה אחד בשבילי. מה אתה כזה? קמצן, אגואיסט, חושב רק על עצמו. יאללה, נו, תן. רגע, ושואלים אותה? ושואלים אותה. ואת העוף הזה שאתה אוכל, שאלת את העוף? אם הוא רוצה שתאכל. אבל זה סתם עוף. אישה זה לא עוף. איפה זה כתוב שאישה זה לא עוף? זה בן אדם אישה? כבר ראית בן אדם שנראה כזה? זה לא בן אדם, זה מה זה? הקונקיסטדורס, הכובשים מספרד לדרום אמריקה, לקחו שם את האינדיאנים של דרום אמריקה, מקסיקנים וכולו, היכו אותם, שיעבדו אותם, אנסו אותם, התעללו בהם. והייתה מחלוקת הפוסקים, האם הם בני אדם או לא בני אדם. אמנם הם נראים בני אדם, אבל זה לא צבע. זה לא צבע אשכנזי של בני אדם. אז זה לא בני אדם. שאלו את האפיפיור, האפיפיור פסק, הם בני אדם. וזה הרגיז אותם שם משהו. היה קונסיליום שלם, ועידה ענקית, הם בני אדם. אבל כדי לנחם, אמר האפיפיור, אבל הכושים הם לא בני אדם. ראית כבר בן אדם בצבע כזה? השאלה היא, האם יש להם נשמה בדרום אמריקה? יש להם נשמה. והכושים? ודאי לא. ראית כבר נשמה בצבע שחור? נשמה זה בשקוף כזה. לכן הם לא בני אדם, אפשר לעשות מה שרוצים. טוב, פסק של האפיפיור. ירום הודו. אז קנו כושים, העבירו מיליונים. בנסיעות שהעבירו את הכושים מאפריקה לאמריקה, מתו 2 מיליון. היו דוחסים אותם בתחתית. וזה מוסרי. זה הם לא בני אדם. זה לא צבע של בן אדם. בן אדם זה לא צבע כזה. זה בן אדם. זה מטורפים. לכן, אבל עם הזמן, אנשים התרגלו. לא כולם. אתם חושבים שבארץ כולם התרגלו שיהודים האתיופי היהודים? זה לא צבע יהודי, נכון? זה הבדיחה של בן אדם מגיע, עושה עסקים, יש עסקים בסין. יש בית כנסת? כן, יש בית כנסת, יש יהודים סינים. טוב, נכנס לבית הכנסת. באמת, תליתו התפילין, כשהוא נכנס, כולם מסתכלים עליו, מסתכלים. אבל מה אתם מסתכלים עליי? אתה יהודי או אתה יער? אני יהודי? אתה יהודי? אין לך פרצוף יהודי. אין לו עיניים. זה יש לו פרצוף יהודי, עיניים ככה, משמם, עיניים ככה. אז יש שעוד לא התרגלו פה בארץ, שאחד הוא בצבע שחור,
הוא יהודי. לא יודע. הוא צריך זמן להתרגל. כשחצי מהילדים שלו יהיו בצבע כזה, אני מקווה שיתרגל. אבל הם לא יתרגלו, הם לא ישאלו יותר מדי שאלות. כן, מי רצה לשאול שם? אחד לבן רוצה לשאול, תשאל לבן. כן. אם הוא עומד עם מינו, סימן שהוא בצד שמאל. לא? עמיד ויסוד. איך כתוב? שכשהשם, רש"י הם הביאו, לא יודע מי מביא, שהשם ברא את האישה, אז ברא את השטן, לא? איך כתוב? ברא את האישה, ברא את השטן. אם כן, מי זה השטן? זה אתם. כי הוא ברא את האישה, גם ברא את השטן. לא כתב, הוא ברא את האישה, היא השטן. ברא את האישה, ברא את השטן. אז לא להשתמש במאמרים כאלה. יהפכו אותו על פניו. טוב, נעזוב את השטן בימינו לשטנו. הקיצור, הכל מוסרי. צריך ללמוד ולהתעמק, אבל זה מוסרי כי השם קבע. לא בגלל שאנחנו נותנים לו הסכמה ושזה נראה לנו מוסרי. זה נראה לנו מוסרי, כי ברוך השם, התחנכנו אלפי שנים והתרגלנו לכך שזה מוסרי. ויש שעוד לא התרגלו. והם עדיין לא מוסריים והם עדיין מושחתים. אבל לאט לאט, עם ישראל מתרגל, המין האנשים מתרגל, ברוך השם. כלומר, אתה, מה זה להיות מוסרי? נגיד, לעשות טובה לבני אדם. כשאתה הולך עם ציצית, אתה עושה טובה לבני אדם. איזה טובה? זה עמוק, אבל אתה עושה טובה. אתה עושה טובה לכל עם ישראל וכל המין האנושי, בזה שאתה הולך עם ציצית. זה פועל על העולמים וזה עושה טובה. לכן זה מוסרי. רק אתה לא מבין איך התפילין והציצית עושים טובה. נכון. אתה לא מבין איך זה עושה טובה לך, איך זה עושה טובה למין האנושי. אתה לא מבין. נתעמק, נבין איך זה עושה טובה. לכולם. זה חסד לכולם. אדם הולך עם ציצית, תפילין, שבת, כשרות. יש צד כזה שזה מוסרי. יש צד יותר עליון, אלוקי, עילאי, נשגב, אבל יש גם צד מוסרי. כן? צריך להיות מחשובניק, אבל אי אפשר להיות רק מחשובניק. באותה תקופה, לא העריכו את זה. כמו שהרב קוק כותב בספר אורות התורה, שיצאו לתרבות רעה, כי הם רצו ללמוד אמונה, וזה לא היה מכובד וכו'. לא. אז אביו אמר לו אחר כך. אבל גם בימינו אי אפשר להיות רק מחשובניק. צריך ללמוד רוב הזמן גמרא, הלכה וזה. להיות תלמיד חכם. ויש קומה שהוא לומד אמונה. אבל אי אפשר ללמוד רק אמונה. מי שלומד רק אמונה ולא מבין גמרא והלכה, הוא אומר דברים מטופשים באמונה. ויש כאלה. כל מיני דברים משונים, מוזרים. אני זוכר, חבר אחד היה בא לשיעורים, שבת מרכז הרב, אחד ברסלבר. טוב, היה יושב ואוכל בארוחה. ישור, לפני ארוחה, ארוחה. אבל זה היה שנת שמיטה. ובשבת מרכז הרב, אכלו על פי יתר המכירה. כמו שאמר עוד הרב קוק. הוא אמר, אבל אסור לאכול ביתר המכירה. אז אמרתי לו, מה אתה אוכל? אמר לי, כדי לעלות אנשים, צריך לרדת לתהום שלהם. הבנתם?
אני מקווה שלא הבנתם. כל פנים, איזה מין שטוי. הוא צריך לרומם ישיבת מרכז הרב. ובשביל זה הוא עושה חטא, לדעתו, לאכול לא שמיטה, כי בזה שהוא צולל בעמקי התאומות, גם כי בהסתר, כתוב, אפילו באסתורי, בתוך אסתורי, אז שם נהיה יבריא. איזה מין דברים משונים. אז ודאי, צריך להיות תלמיד חכם. בשעשו בפוסקים ראשונים האחרונים, אבל יעזור זה, עוד קומה יותר עליונה של אמונה. אבל אם אין לך קומה ראשונה, קומה עליונה, קורסת. כל גדולי האמונה של עם ישראל היו פוסקים גדולים. על הרמב״ם לא צריך לדבר. על רבי יהודה לוי. ראיתם את הבירורים של רבי יהודה לוי על קו התאריך, שכמעט אף אחד לא מבין כלום, ועוד הרבה בירורים הלכתיים מסובכים ועמוקים. רבי יוסף קארו, ספר מגיד משרים. לא, לא, לא צריך להגיד. והרלב"ג. הכסף משנה מביא פסקים של הרלב"ג. והמהר"ל. יש רואים כתבי הלכה של המהר"ל. ופירושים על הגמרא של המהר"ל. וגם בתוך הספרים של אמונה, לפעמים, יש פרק או שניים, שזה בירורים הלכתיים עמוקים. הוא היה אב בית דין. רבי אברהם בן עזרא, אב בית דין, כל האלה היו אב בית דין. אבל לא כתבו ספרים בהלכה. מה, חייבים לכתוב ספרים על כל הנושאים שבעולם? לא. כל גדולי האמונה היו תלמידי חכמים ענקיים בש"ס ובפוסקים ראשונים האחרונים. ללא יוצא מן הכלל, גם אם לא השאירו ספרים. למה לא השאירו? אמרנו, לא, לא כל אחד חייב לכתוב כל נושא. אבל הוא היה אב בית דין. הוא היה הרב של קהילה. לכן זה צריך ללמוד גמרא והלכה. על יסוד זה לומדים דברי אמונה, אחרת לא מבינים את דברי אמונה. מרחפים, זה נקרא לרחף. מרחף. פעם המשטרה עשתה תרגיל ירי באוויר, נפלו כמה תלמידים מרחפים. הם רחפו בעולמות. טוב, עד כאן.